שלום ערב טוב, אנחנו במפגש של אונוטוק אחרי הפסקה ארוכה, אבל אני שמחה שאנחנו חוזרים, והפעם בזכות המחזור החדש, המחזור השני לאסטרטגיה דיגיטלית ותקשורת שיווקית של דוקטור מיכל שפיר, אחת ויחידה, שאתמול חילקה לנו תעודות, ומאוד שמחנו והתרגשנו, ובקרוב אצלכם חברים, יש לנו אורח חדש, תכף יציג את עצמו, רק אני אגיד תודה לדנה היקרה שהביאה לנו אותו, ויש עוד הרבה בדרך, אסף שנמצא פה ואחרים, וטובית, גם אתי וגם דנה, את לא תברכי, כל מי שנמצא פה בסוף מקבל תיאבון להעביר מפגש. אז בבקשה ניר, הבמה שלך. זה נעים מאוד, ערב טוב, שמי ניר קפטן, קודם כל תודה לכל מי שהגיע, חמישי בערב, זה לא טריוויאלי, אתם מארחים אותי, וגם תודה לכל מי שיצפה אחר כך בהקלטה. אני אשתף את המסך. חוק מרפי. בסדר? רואים את ה... הכל רואים מצוין. אתם לא רואים אבל מסך מלא, לא? רואים טוב את המצגת. בסדר, אוקיי. טוב, אז בשעה הקרובה אני קצת אתן לכם איזושהי טעימה על נושא של טרנספורמציה דיגיטלית, ובכלל לעשות שינוי, שינוי שנובע מהדיגיטל, שהדיגיטל הוא בעצם, אני אגיד אפילו במחאות התירוץ שלנו, אבל שהוא בעצם שינוי עומק. עכשיו, אני מגיע מהעולם של הממשלה, של השירות הציבורי, ועליו אני אדבר, אבל למעשה מה שאנחנו לוקחים פה, מה שחשוב לי גם שתיקחו מכאן, זה ש... את אותם תהליכים, את אותם מתודות שאני אדבר עליהם וצורת החשיבה שלנו של איך לעשות באמת שינוי עומק גדול, זה נכון למדינה, זה נכון לממשלה, זה נכון לכל ארגון שיש בו הרבה בעלי עניין, הרבה גופים, בירוקרטיה, ולכן זה לא רק דווקא לנושא של השירות הציבורי, אבל בהחלט זה איזושהי מהפכה שקורית היום בממשק שבין המדינה לאזרחים, והיא מבוססת על הדיגיטל. אני, כמו שאמרתי, ניר קפטן, הייתי הרבה שנים בהייטק, עשיתי גם דוקטורט בהתנהגות ארגונית, ולמעשה זה שני עולמות שאמרתי, אוקיי, איך אני יכול לחבר אותם? גם את הידע שלי בניהול מוצר, בהייטק בכלל, וגם איך לקחת את זה בשביל לעשות באמת שינויי עומק ש... מטבעם דורשים גם שינויים ארגוניים. והצטרפתי למערך הדיגיטל הלאומי. מערך הדיגיטל הלאומי הוא בעצם גוף ממשלתי, שהוא אחראי על כל נושא הדיגיטל במדינה. זאת אומרת, כל תשתיות הדיגיטל שאנחנו צורכים, מפותחים על ידי מערך הדיגיטל. וספציפית בתוך מערך הדיגיטל, יש את הגוף שקוראים לו ישראל דיגיטלית, שאני שייך אליה, שישראל דיגיטלית זה בעצם מיזם שהתחיל לפני מספר שנים, היום זה כבר חלק, כמו שאמרתי, ממערך הדיגיטל, שהמטרה שלו בעצם, וככה גם ישראל דיגיטלית קמה, בעצם במטרה לנצל את המהפכה הדיגיטלית, את מה שקרה באותו זמן בעולם, את הדיסרפשן שקרה לכולנו בחיים הפרטיים שלנו, בצריכה של הדיגיטל, ואת ההתקדמות של המידע והתקשורת הטכנולוגיות, בשביל המטרות של המדינה. מה המדינה רוצה? המדינה רוצה צמיחה כלכלית, היא רוצה לצמצם פערים, היא רוצה שהממשל יהיה חכם, מתאים לאזרחים, ועל זה בעצם קמה ישראל דיגיטלית. אני נמצא בישראל דיגיטלית באותו אגף של טרנספורמציה, שלמעשה לוקח שירותים, עוד שנייה נדבר על זה, ומנגיש אותם בצורה יותר נכונה ויותר טובה לאזרחים. או במילים אחרות,
מכסחי הבירוקרטיה. כי אחת הבעיות, אחד הדברים שכולנו מכירים, כשאנחנו בממשקים מול המדינה, מול הממשל, יש הרבה בירוקרטיה. ולכאורה זה אומר, אוקיי, אז איך בכלל נוכל לעשות שינוי? כי אני אשאל אתכם, כי כאילו מצד אחד, למה האזרחים שלנו מצפים, וכמו שאמרתי, היה בעצם איזשהו תהליך של disruption, בדיוק למה שהאזרחים מצפים כשהם מזמינים פיצה. כשאנחנו מזמינים פיצה, אנחנו עושים את זה בצורה פשוטה, דרך הנייד שלנו, אנחנו מזמינים, אנחנו יודעים בדיוק מה קורה לפיצה, מתי היא נכנסה לתנור ומתי היא יצאה מהתנור ומתי השליח יצא ועוד כמה דקות הוא יגיע אלינו. וככה זה בכל שירות שאנחנו צורכים היום בעולם הפרטי, אנחנו מחוברים 24/7 לרשתות החברתיות, להכל. אז רגע, אז אם עכשיו אני רוצה משהו מאיזשהו משרד ממשלתי, אז אני יכול רק עד 5 אחר הצהריים? אני רוצה בלילה לעשות את זה, אני רוצה לעשות את זה מתי שנוח לי. וזה בעצם מה שהם מצפים איתנו, לאותה שקיפות שהם מכירים מהעולם הלא ציבורי, שירות שמותאם אישית אליי, שיציע לי מה שרלוונטי לי. כמו שכשאני נכנס לאתר של רשת אופנה, אני מקבל הצעות שמותאמות אליי, אז אני רוצה שגם המדינה תציע לי שירותים או דברים שרלוונטיים אליי. כמו שאמרתי, 24/7 וכאן ועכשיו, והכל במקום אחד, שלא יתחילו לשלוח אותי למשרדים שונים. אז זו המטרה, אבל רגע, איך אנחנו עושים את זה? כי כמה שירותים מדינת ישראל נותנת היום לאזרחים? סדר גודל? תזרקו. אלפי שירותים בטח. נראה לי שבין, כן, באזור אלף. באזור אלף. אוקיי, אז אל תתפסו אותי במילה, אבל באזור ה-3,600 שירותים שנוגעים בנו במקומות שונים בחיים שלנו. זאת אומרת, אם נולד לנו ילד, אז כל הנושא של רישום הילד ומתן שם הילד ותור לטיפת חלב, וכולנו מכירים את הנושא של הוצאת דרכון, או עדכון כתובת, מעבר דירה, רק מעבר דירה זה הרבה שירותים, כי אני צריך, כשעברתי דירה, אני צריך להתקן ברשות האוכלוסין את הכתובת החדשה שלי, ובדואר שיעשו עקוב אחריי, וגז, וחשמל, ותאגיד המים, ולרשום את הילדים שלי לבית ספר במקום החדש, ולא לשכוח גם להתקן את המחלקה הווטרינרית על הכלב שלי שעבר עיר. הרבה מאוד שירותים. עכשיו, אם אנחנו... אפשר שאלה, ניר? כן. האם יש מקום לאופטימיזציה? זה נראה הגיוני כמות כזאת של שירותים? אז יפה. אז בדיוק עוד מעט אנחנו ניגע בזה, האם באמת... מבחינת האזרח, מבחינת התושב, מעניינים כל השירותים הבדידים האלה. פה את בעצם מקדימה את הנושא של אירועי חיים, שעוד רגע אנחנו נגיע לזה. אבל זה באמת הנקודה עכשיו, לקחת 3,600 שירותים ולהתחיל לשנות אותם ולהתאים אותם לכמו שראיתם, שזה יהיה נגיש ומהיר ושקוף ו-24/7 והכל, זה ייקח לנו הרבה זמן, ועד שאנחנו נעשה עשירית מהם, כבר העולם שוב ישתנה כנראה. זה לא מעשי, זאת אומרת, אנחנו נרדוף סביב הזנב של עצמנו כל הזמן, זה לא, אי אפשר לעשות דבר כזה, גם אם נשים פה סוללה של אלפי אנשים שיעבדו לעשות התאמה לשירותים האלה. ואז בעצם נכנסנו לתהליך, שזה הפרדיגמה שאנחנו עובדים, שכמו שאמרתי, זה בוודאי ובוודאי רלוונטי לנושא של המדינה והשירותים שהיא נותנת לאזרחים, אבל זה יכול להיות גם, קחו את זה גם לכל מקום אחר, לגוף שנותן מגוון של שירותים, או שיש לו הרבה סוגי שירותים ולקוחות, והוא רוצה עכשיו לראות איך הוא מעביר אותם לדור הבא. והפתרון שלנו זה דבר ראשון להסתכל על דפוסי טרנספורמציה. מה זה דפוסי טרנספורמציה? למשל, אם יש לי תהליך של רישוי, אז זה שאני רושם עכשיו, נגיד, כלי נשק, או כלב להבדיל, או מגיש בקשה איזושהי, יכול להיות שיש הרבה שירותים שהם מאוד דומים, ואם אני מטפל בצורה מסוימת באחד, אני יכול לטפל באותה צורה בכולם. והנה, יצרתי לי בעצם מין איזשהו קלאסטרים של שירותים שאני יכול לטפל בהם.
הדבר השני והשלב אני אדבר זה להסתכל באמת על אירועי חיים, ועוד מעט ניכנס לזה של מה זה אירוע חיים בעצם, אבל נדבר קודם על נושא של טרנספורמציה, וכשאנחנו מדברים על טרנספורמציה, מה שמאוד חשוב להגיד, שטרנספורמציה זה לא דיגיטציה. זאת אומרת, זה שלקחתי איזשהו טופס לדמי אבטלה, למשל, סתם נגיד, והפכתי אותו עכשיו לדיגיטלי, לא עשיתי טרנספורמציה. כשאנחנו מדברים על טרנספורמציה, ותזכרו במטרה של ישראל דיגיטלית, שדיברנו עליה קודם, זה בעצם להשתמש בדיגיטל אפילו כתירוץ, בשביל לעשות שינוי הרבה יותר עמוק, בשביל לשנות מהותית תהליך, בשביל לפתוח חסמים, בשביל להוריד עומס בירוקרטי על האזרח. וזה הטרנספורמציה האמיתית, שאנחנו בעצם אנחנו עושים שינויים בתהליכים ארגוניים. אנחנו מסתכלים על נתונים ומשתמשים בהם בשביל לשפר את השירותים שלנו. הנושא של חוויית משתמש אחידה. זה שעכשיו אני נכנס לצרוך שירות ממשרד התחבורה, סתם כדוגמה, או נכנס עכשיו לצרוך שירות ממשרד הבריאות, אני רוצה את אותה חוויה. אז כשאנחנו רואים על טרנספורמציה זה שגם החוויה שלנו תהיה דומה. הטכנולוגיה, שנשתמש בטכנולוגיה אחידה, שתפשט לנו את התהליכים, שתהיה תמיד צעד אחד קדימה. והנושא כמובן של ניהול מוצר. אותו עולם שכולנו מכירים מעולמות ההייטק, כמו שאמרתי, אני גם הגעתי משם, מעולמות ניהול המוצר בהייטק. למעשה, היום כשאנחנו מסתכלים על שירותים ממשלתיים, אנחנו מסתכלים עליהם בעולם של מוצר, של שירות, ויש מנהל מוצר שמרכז את הכל, שעובד מול הגופים השונים, בדיוק כמו בעולמות ההייטק. וזה בעצם אצלנו, במשרד דיגיטלית, יש למעשה מנהלי מוצרים, גם אני. אחד מהם. אז אנחנו מדברים בעצם על תהליך עומק, ובשביל אותו תהליך עומק, קודם כל ישבנו, וזה כמו שאמרתי במערך הדיגיטל הלאומי, בעזרת מה שנקרא ממשל זמין, או שהוא חלק מרשות התקשוב, אם שמעתם, שהם מפתחים את כל התשתיות, אז בעצם פיתחנו כאן אוסף של כלים ופתרונות. קודם כל, כלים. היום משרד ממשלתי שהוא הולך לבצע טרנספורמציה, יש לו כבר כלים שהוא יכול להשתמש בהם. כלים זה החל משלב אפיון השפה. איך אני פונה לאזרחים? איך ראוי שהמדינה תפנה? איך לא ראוי שהמדינה תפנה? זה לא בעצם החלטה של אותו מפתח או אותו מאפיין באחד המשרדים הממשלתיים, אלא יש אפיון שפה שאגב נכנס לפני כחודש כהחלטת ממשלה מחייבת. מול משרדי הממשלה, זאת אומרת, הם עכשיו בתהליך מיגרציה והם בעצם השתמשו באותה שפה. מדריכים של דפוסים, הזכרתי קודם את הנושא שאנחנו בעצם לא מדברים על כל אחד מהשירותים הבדידים, אותם נגיד 3,600 שירותים, אלא בעצם מסתכלים על דפוסים ואנחנו אומרים, אוקיי, אם עכשיו אנחנו צריכים רישיון, רישיון למשהו, אז איך נראה תהליך של רישיון באותו עולם חדש שאנחנו מדברים עליו? נושא של ה-DSM זה אותו design system, שלמעשה כל מי שמפתח שירותים היום לממשלה, לאו דווקא אגב משרדי הממשלה, גם גופים שהממשלה עובדת איתם, איך האתר נראה, איך רכיב נראה, איך נראה שדה חיפוש, איך נראה שדה טקסט, איך נראה באנר, יש לנו הגדרות בעצם לכל אלה. מכרז שירותי הדיגיטל, יש לנו גם איזשהו מכרז מרכזי שאם צריך לעזר, משרדי הממשלה צריכים לעזר למשל בספקים, אז יש ספקים שכבר עברו איזשהו תהליך ויודעים כבר לעבוד איתם ומכירים אותנו, ועקרונות השירות. כשאנחנו רואים על עקרונות השירות, זה גם משהו שלמעשה אמרנו, אוקיי, המדינה והממשלה ובכלל המגזר הציבורי הוא גוף מאוד, מאוד מבוזר, הוא כולל הרבה מאוד גופים, גם משרדי ממשלה, רשויות מקומיות, גופים נוספים, ואנחנו בעצם הגדרנו עקרונות שכשאנחנו ניגשים לעשות טרנספורמציה דיגיטלית לשירות ציבורי, איך זה צריך לעשות. וגם זה נכנס כחלק מאותה החלטת ממשלה, ש-12 העקרונות האלה בעצם חולקים ל-6 ו-6. ששת העקרונות הראשונים מדברים על המשתמש, המשתמש שלנו במרכז, האזרח, התושב שנמצא במרכז, אנחנו רוצים שזה יהיה שירות, זוכרים? מה שאנחנו כולנו מכירים מהעולם שלנו מההייטק, שהוא מותאם למשתמש, שירות שהוא לכולם, זאת
אומרת, אגב, אני אגיד במאמר מוסגר, גם כאלה בלי אוריינות דיגיטלית. אנחנו תמיד חייבים למצוא את הפתרון. זה שאנחנו דוהרים קדימה עם הדיגיטל, יש אנשים עם אוריינות דיגיטלית נמוכה, אנשים שלא מתאים להם, שאין להם נגישות, ואנחנו תמיד צריכים לבוא בעסקת חבילה, גם עם הפתרון בשבילם, אם זה מוקד אנושי או אמצעים אחרים. הנושא של שירות החוץ, שעוד מעט נדבר על הנושא של אירועי חיים, פשוט, בטוח, פרואקטיבי, לא לחכות שהאזרח יפנה אלינו, רגע, אני שמעתי מהשכנה שלי שמגיע לי איזושהי זכות, שאולי גם לי מגיע תג חניה לנכה. לא, אנחנו כבר נבוא אליכם ונגיד לכם, ואגב זה כבר קיים, אני אראה לכם אחר כך נתונים, אנחנו נזהה שמגיע לכם תג חניה ואנחנו כבר נפנה אליכם. ששת העקרונות הבאים מדברים על איך עושים את זה. אז עושים את זה, דבר ראשון, עם צוות רב תחומי, עוד מעט אתם תראו דוגמאות, אז תראו את זה, אבל למעשה אנחנו לכל אירוע כזה, שאנחנו מסתכלים עליו, שאנחנו עושים לו טרנספורמציה, אנחנו בונים צוות. צוות מאוד מגובש, לא גדול מדי, בואו נגיד, אידיאלית עד 10 אנשים, לא יותר, שעובדים ביחד, שקבוצת וואטסאפ משותפת, שיש שם נציגים ממשרדי ממשלה שונים, זאת אומרת, אחד, שניים, נגיד, מאיזה משרד ממשלתי, נפגשים כל פעם, קודם זה היה בזום, עכשיו פה מתחילים להיפגש גם פנים אל פנים, עולם אחר, וזה בעצם הצוות שמוביל את התהליך, עם אותו מנהל מוצר, תהליך זמיש, מי שיודע מה זה זמיש, המילה הזו בעברית, זמין ונגיש. זמין ונגיש, נכון, אג'ילי, כי אנחנו עובדים בגישת האג'ייל, שוב, אנחנו לא רוצים עכשיו לשבת בווטרפלו ולפתח עכשיו איזה מוצר מדהים שיפתור עכשיו לאזרח איזושהי בעיה מאוד רצינית שאנשים נתקלים בה היום, וזה יעלה עוד שנתיים, כשבכלל זה כבר לא יהיה רלוונטי, וגם מה יקרה באותם שנתיים. כמובן נעודד, כמו שאמרנו, את השימוש בדיגיטל, אחידות, דיברנו על תשתיות אחידות, ועוד מעט תראו אותם גם, מדידה של ביצועים כל הזמן, ופתיחות ושקיפות, שזה נקודה שמאוד חשובה כממשלה, כמדינה, שקיפות לאזרחים. למשל, יש אתר היום שאתם יכולים לראות את אותם שירותים, אני עוד מדבר על אירועי חיים, מה המצב של אירועי החיים, איפה הם נמצאים, על מה התחלנו לעבוד, על מה לא, זה בפורטל שנגיש לכולם, וכל אחד יכול לראות, פעם בחודש זה מתעדכן, ויכולים לראות על מה אנחנו עובדים. אז זה העקרונות. ואם דיברתי על תשתיות, אז אני אציג, יש הרבה תשתיות, אבל אני אציג שתיים שישמשו אותי עוד מעט להמשך. אחד זה מנוע הזכויות הלאומי. כמו שאמרנו, אנחנו רוצים לעשות טרנספורמציה לתהליך של איך אנשים צורכים זכויות שמגיעות להם, ויודעים איזה שירותים מגיעים להם מהמדינה. אז אחד הדברים שבנינו בצורה תשתיתית בשביל לתת את זה, שוב, לפי אותה פרדיגמה שלא להתחיל עכשיו להנגיש שירות, זה לבנות מנוע, זה אגב קיים, אם תיכנסו לגוגל, תיכנסו למנוע זכויות, תחפשו מנוע זכויות הלאומי, אתם תראו אותו, אתם עונים בעצם על סדרת שאלות, ואתם מקבלים איזה זכויות מהמדינה יכול להיות שרלוונטיות לכם, וכבר לינק לאיך לממש אותם. ואני לא יודע אם אתם יודעים, אבל מדברים על סדרי גודל, יש פה דוגמה מ... נושא של אחד מדוחות מבקר המדינה, נושא של מיצוי זכויות, מדברים על איזה סדר גודל של מיליארד שקל היום שמגיע לאזרחים ואנשים לא מבקשים את זה כי הם פשוט לא יודעים שהם יכולים לבקש את זה. וזו אחת הבעיות של המדינה, איך אנחנו גורמים לזה שאנשים ידעו מה מגיע להם, כי לא תמיד המדינה יודעת על האנשים האלה שמגיע להם, שמצב רפואי השתנה למשל, או מצב משפחתי. אז באמצעות המנוע אנחנו בעצם מנגישים את אותם זכויות שיכולות להיות רלוונטיות בכל התחומים. יש לנו צוות שלם שעובד רק על מול כל משרדי הממשלה רק בשביל להכניס את הזכויות לתוך המנוע הזה, ובקרוב המנוע הזה גם יהיה מזוהה, שלמעשה הוא יציע לכל אחד את מה שמגיע לו על סמך מה שאנחנו יודעים על אותו אדם, וזה מביא אותי לאזור האישי הממשלתי, שזה גם תשתית שפיתחנו, אתם גם יכולים לחפש לאזור האישי הממשלתי, פעם ראשונה צריך לעשות הרשמה, זה למעשה האזור האישי שיש לכל אחד ואחד מאיתנו במדינה, ולמעשה הכוונה היא בעתיד שאת כל הממשקים שלנו עם המדינה אנחנו נעשה דרך האזור האישי.
וזה כבר כמו שאתם רואים, ההתחלה של הטרנספורמציה המהותית, כי כמו שאמרתי, זה לא דיגיטציה, זה לא לקחת טופס להפוך אותו לדיגיטלי, אלא זה איך להשתמש בדיגיטל בשביל לעשות שינוי עומק. ובחזון שלנו אנחנו רואים בעצם את האנשים בישראל נכנסים ואת כל מה שהם עושים, אם זה חידוש דרכון, ואם זה כמו שאתם רואים בדוגמה הזו, מכשיר ניידות. אגב, זה כבר דברים שקיימים, זאת אומרת שהיום כבר קיימים, אם מישהו למשל פונה, אדם עם מוגבלות צריך מכשיר ניידות, הוא מגיש בקשה, הוא יכול באזור האישי שלו כבר לראות מה סטטוס הבקשה ומה קרה איתה. דיברנו על שקיפות, על לדעת מה קורה, איפה אני נמצא בתהליך, הנה הדוגמה, בהתאם לעקרונות. וזה כבר תשתיות שלמעשה פיתחנו אותן. אז כמו שאמרתי, זיהוי הדפוסים של הטרנספורמציה, טיפול רוחב בדברים, ועכשיו אנחנו מגיעים לנושא של אירועי חיים. אירועי החיים, למעשה, התחלנו לדבר בשפה הזו בעקבות גם החלטת ממשלה מיולי 2020, שתשימו לב לתאריך הזה. אנחנו מדברים יולי 2020, מה קרה במרץ 2020? הקורונה. שברגע אחד, למעשה, כל הקבלת קהל, כל התהליכים שהיו, פסקו וקפאו ברגע אחד, באותו סגר גדול שהיה. וזה בעצם היה איזשהו קטליזטור של ההבנה, שאנחנו צריכים לעשות פה איזושהי קפיצת מדרגה, ויש לנו את הדיגיטל, יש לנו את היכולות, בואו נשתמש בזה. ואיך נשתמש בזה? סביב הנושא, כמו שאמרתי, של אירועי חיים. עכשיו, וזה הגישה שלנו. זאת אומרת, אנחנו, שאנחנו מסתכלים, אנחנו בעצם מסתכלים לא על שירות בודד מאחד מאותם 3,600, אלא על אירוע, אירוע שקורה לאדם בחייו והוא צריך עכשיו את המדינה. אגב, זה שאתם רואים את הדוכיפת פה, שאנחנו קוראים לה דוכי, בכל השקפים, אתם יודעים למה? כי הדוכיפת היא הציפור הלאומית של מדינת ישראל, אז בחרנו אותה גם במסגרת אותם דפוסים, כמו שאמרנו, קבועים, שהשפה אחידה בשירותים שאנחנו נותנים, אתם עוד תיכנסו ואתם תראו את הדוכיפת בהרבה, את דוכי הזו בהרבה מקומות בשירותים. אז אנחנו מדברים על אירועי חיים. עכשיו, למה התחלנו לדבר על בכלל על הנושא הזה של אירועי חיים? כי בעצם כשאני עכשיו קרה משהו, קרה לי משהו טוב כמו נולד לי ילד, או משהו שהוא כאב ראש כמו שעברתי דירה, או חלילה אירוע של תאונת דרכים, מוות של אדם קרוב, הורה שהגיע למצב סיעודי, פיתרו אותי ממקום העבודה, קרה לי אירוע. עכשיו, מה קורה, מה התהליך שבעצם אנחנו מכירים כתהליך הישן? אני נכנס למשל עכשיו, נולד לי ילד, נכנסתי לגוגל, דוגמה אמיתית מגוגל, תראו כמה משרדי ממשלה נותנים היום שירותים שרלוונטיים לזה שנולד לי ילד. רשות האוכלוסין וביטוח לאומי ומשרד האוצר ומשרד הבריאות. קצת קשה לי להתחיל לעקוב אחרי כל זה. להבדיל אלף הבדלות, מה לעשות כשהורה נפטר, או קרוב משפחה נפטר, ועכשיו לכו, כאילו אנשים ברגע הכי קשה בחיים שלהם, צריכים עכשיו להתחיל להתמודד עם זה. ובעצם להתחיל להתמודד עכשיו מול משרדים שונים, ומול פקידים שונים, וזה תהליך ארוך וסיזיפי, ובדרך כלל גם, כמו שאמרנו, לא מגיעים בכלל למצות את כל מה שמגיע להם, וזה הרבה מאוד תסכול, וסבל, ובסופו של יום גם לא מקבלים את, לא ממצים בעצם את מה שמגיע להם. ובמקום זה אמרנו, אוקיי, בואו נסתכל על האירוע. זאת אומרת, בואו נסתכל עכשיו על האירוע שאדם עובר דירה, נבין מה זה בעצם אומר, וניתן לו במקום אחד, דרך אותו אזור אישי שראיתם, את כל מה שהוא צריך למעבר דירה, בצורה מסודרת. כשאנחנו בעצם נעשה את כל התהליך מול כל המשרדים ברקע, אבל הוא למעשה עכשיו עבר דירה במקום אחד, יכתוב את כתובת החדשה, יבצע את רישום המונה חשמל שלו, את הכל ברצף פעם אחת, ובזה הוא יסיים. והוא לא צריך להכיר את המשרדים השונים או לרטוף עכשיו אחריהם, או אחרי רשויות שונות. אותו דבר,
להבדיל, אירוע של תאונה או מחלה קשה, אז בעצם, אוקיי, קרה עכשיו אירוע כזה, אירוע חיים כזה, בואו עכשיו ניתן לו בצורה מסודרת למצות פעם אחת את כל מה שמגיע. אם זה תו חנייה, ואם זה קצבת נכות, ואם זה להתאים את הדירה, או להשתתפות של המדינה בשכר דירה, זה הכל זכויות ושירותים שהמדינה היום יודעת לתת, התאמת רכב לאנשים עם מוגבלות בגפיים תחתונות. למה שלא ניתן את הכל בצורה מרוכזת? כי אותו אזרח, אותו תושב, אותו לא מעניין שמשרד א' נותן זכות כזו ומשרד ב' נותן זכות כזו, הוא מבחינתו כרגע באירוע, אתם המדינה תפתרו לי את הבעיה עכשיו, תעזרו לי. וזה הנושא של אירועי החיים, זה בעצם אירועים שהטריגר שלהם זה משהו שקרה לאזרח, לאזרחית, באינטראקציה שלהם מול המדינה. עכשיו אירועי חיים, כמו שאמרתי, יכולים להיות אישיים, מקום עבודה חדש או מעבר דירה או עלייה לארץ או מעבר לחול או נושא של פשע ואלימות, תאונות דרכים, כמו שאמרתי נושא של מוגבלות, פטירה, לידה, יציאה לפנסיה, וגם הרחבנו את זה לנושא העסקי. זאת אומרת, כמו שיש את אותנו בני האדם, יש גם את העסקים ואת בעלי העסקים, וגם מבחינת העסקים בחיי העסק, זה בעצם חיים של העסק, שגם שם יש עניינים שונים. נושא של פתיחת חברה, שאני לא אצטרך ללכת לכמה גופים שונים בשביל להקים עכשיו עוסק מורשה או לפתוח חברה. אני רוצה לעשות את זה, אני כרגע באירוע הזה, אני רוצה בצורה מרוכזת לטפל באירוע. או יבוא, או נושא של מיסוי, או כל אחד אחר. אני גם אבדיל רק סמנטיקה קטנה בין מצב חיים ואירוע חיים. מצב חיים אנחנו קוראים למצב שבעצם נכנסים אליו והוא לנצח, לא יוצאים ממנו למעשה, שזה גם אנחנו צריכים לשים אליו איך אנחנו מלווים את אותו אדם במהלך התהליך הזה, כמו מוגבלות או להבדיל בתחום העסקי, נושא של עסקת עובדים. ואירוע חיים זה משהו שמתחיל ומסתיים. נולד לי ילד או עברתי דירה, זה איזשהו תהליך מרוכז שעכשיו צריך לשים עליו את הפוקוס חודש, חודשיים, חצי שנה, ובעצם הוא מסתיים. אנחנו, כמו שראיתם, עשינו רשימה ארוכה, האמת שזה חלק ממנה, זה לא כל הרשימה, ואז בחרנו את אלה שאנחנו נטפל בהם, לפי הרלוונטיות שלהם, זאת אומרת, אירועי חיים שנוגעים להרבה מאוד מהאזרחיות והאזרחים בארץ, הנושא של שאנחנו יכולים לתת באמת חוויה טובה, שזה נוגע לכמה שירותים ומשרדים, שיש לנו מקום לשפר באמת, שזה ישים, התחלנו מאלה שהם הכי ישימים, ושגם היה לנו מידע. ופה אנחנו מגיעים באמת לאיך, אוקיי, רק שנייה, באמת לפני שאני אכנס לאיך, דוגמאות גם בעולם, זו הדוגמה של אנגליה, של ה-UK, הם בעצם היו ראשונים, אתם רואים פה את הנושא למשל של גירושים ושל פטירה, אוסטרליה גם מאוד מתקדמים, נושא של סיום עבודה או נולד לי ילד, יש פורום היום, פורום התשעה, שזה 9 מדינות שישראל חלק מהם, של הובלת הטרנספורמציה הדיגיטלית במשרדי ממשלה. אני יכול להגיד לכם שבהתחלה שהתחילו, אז מאוד ניגשו אצלנו בישראל דיגיטלית ולמדו ממדינות אחרות, היום באים אלינו. יש לנו כבר לא מעט הרצאות שאנחנו עושים ועורכים וכנסים שכבר גם היו בארץ לקהילה הבינלאומית, בנושא של ללמוד איך אנחנו עושים את התהליך. זאת אומרת, ישראל היום נחשבת אחת המובילות בעולם בנושא הזה של הטרנספורמציה הדיגיטלית לשירותים הממשלתיים. אז איך אנחנו עושים את זה? איך נולד אירוע חיים? זה בעצם כולל כמה שלבים, וזו הגישה המתודולוגית שאנחנו עובדים בה, כל אירוע חיים שאנחנו נכנסים אליו, ככה אנחנו נכנסים. השלב הראשון זה מחקר, אנחנו נדבר עליו עוד רגע, הבנייה של הפרסונות, סדנאות של דיזיין ספרינטס, שמי שמכיר זה מתודולוגיה שלקוחה מגוגל, ואנחנו למעשה אימצנו אותה במשרדי הממשלה, בלופרינט, ממש כבר לירידה לפיתוח, ובניית אותה תוכנית למימוש. השלב הראשון
זה אותו שלב של ניפוי התהליכים הקיימים. וככה נראים הרבה פעמים התהליכים. תהליך מאוד ארוך, אנחנו מדברים גם עם משרדים, רשויות שרלוונטיות לאותו תהליך, וגם החוויה של המשתמש. מה שאתם רואים פה, הסמיילים, זה בעצם אחרי שיחות עם הרבה, שיחות וסקרים עם הרבה מאוד תושבים ואזרחים. בעצם להבין איפה נקודות הקשר היום. ולמעשה אנחנו בסוף יש לנו פלקטים כאלה, אצלנו במשרדים, משרד דיגיטלית, אנחנו כבר מלאים בפלקטים, כאילו יש לנו גלילים ענקיים כאלה, כל דבר כזה אחר כך הוא על 3 מטר, ויש לנו תלויים על כל, על כל הקירות, אבל בעצם מיפוי התהליך... זה כמו טפטים גם... אצלכם? כמו ממש, טפטים ככה? כן, כן, אנחנו כל פעם מחליפים שיהיה לנו שמח, אבל... אבל מזה אנחנו מתחילים, מלמפות את המצב הקיים. אמרתי לכם, אני מגיע גם מהעולמות של המחקר, של הדוקטורט, מידע זה א' ב', וקודם כל להבין מה קורה, מה, ממה אנחנו בעצם מתחילים. אתם רואים פה דוגמה על צחי, צחי הוא דוגמה של פרסונה. הצורה שאנחנו משתמשים בשביל בעצם להניע את התהליך של הטרנספורמציה הדיגיטלית, אנחנו מגדירים פרסונות. פרסונה זה למעשה, זה דמות, היא לא דמות אמיתית, דנה למשל פה, בת 35 מירושלים, היא לא מישהי אמיתית, זאת אומרת, אני מניח שיש בירושלים דנה ואולי גם בת 35, אבל זה לא הדנה הזו, זה למעשה דמות פיקטיבית, אבל היא מבוססת על הרבה מאוד רעיונות ופרופילים שאנחנו זיהינו. כאן למשל, המקרה של דנה, היא בחורה צעירה יחסית, ויש לה משפחה, ויש לה מחלה. עכשיו תשימו לב שקרה משהו, המצב הרפואי שלה הידרדר, עד שבעצם היא קיבלה עכשיו את האבחון, של מחלה שמעשה משתקת את הרגליה. זה מה שאנחנו קוראים, השמיים נפלו. עכשיו היא נכנסה לאירוע. היא משותקת, ועכשיו, תזכרו, היא נשואה, יש לה 2 ילדים, היא גם דואגת לילדים שלהם, היא דואגת לעניינים הרפואיים שלה, אבל איך היא מטפלת, איך הבעלה, איך הבן זוג שלה, המשפחה שלה, עכשיו עוזרים בלהבין, אוקיי, איך עוזרים לה, מה יש למדינה לעזור לה מהבחינה הזו שעכשיו היא משותקת. אנחנו ממפים גם את אותם פרסונות מבחינת האוריינות הדיגיטלית וכמה הם יכולים פרואקטיביים בתהליך שלהם, ככה אנחנו בונים לעצמנו אוסף של פרסונות כאלה, ואנחנו עבור אותם פרסונות אנחנו גם ממפים את התהליכים במשרדים השונים. זה דוגמה אמיתית, אגב, מהתחום של אנשים עם מוגבלות, זה בסדר שהם לא מצליחים לקרוא, זה לא המטרה, אבל כל מה שאתם רואים פה למעלה זה למשל נושא של איך מממשים היום קצבת נכות כללית, קצבת שירותים מיוחדים, שזה קצבה של אנשים עם מוגבלות קשה, מקבלים בעצם בשביל להסיק למשל עובד זר, קצבת ניידות, שזה אנשים כמו דנה, שיש להם מגבלה בגפיים התחתונות, ולמעשה מקבלים גם עזרה, גם כסף וגם עזרה בהתאמת רכב, בהתאמה של הדירה בעצם למצב שלהם, ופתור ממס הכנסה, אנשים שיש להם מוגבלות קשה, גם זכאים לפתור ממס הכנסה. אז אתם רואים פה למעשה 4 משרדים, שבתהליך הישן אנחנו בעצם עובדים בסיילואים, בעצם דנה צריכה לפנות עכשיו לכל אחד מהם, אנחנו ממפים את כולם יחד. עכשיו זה שאנחנו ממפים אותם יחד זה לא סתם. אנחנו עושים את המיפוי הזה, כל סטריפ כזה, אנחנו עושים אותו מול המשרד הרלוונטי, ואז אנחנו מחברים את הכל, שמים, מדפיסים, 4 מטר רוחב, פוסטר של 4 מטר, שהכל ביחד. מה אנחנו רואים פה? 2 דברים מאוד חשובים. אנחנו רואים דבר ראשון, קשרים, איך משרד אחד בעצם יכול להיות תלוי או להשתמש במידע ממשרד אחר. למשל, ביטוח לאומי קבע שלדנה יש מוגבלות, אז יכול להיות שעכשיו רשות המיסים יכולה להתבסס על זה, סתם כדוגמה. וגם אנחנו רואים חפיפות ודברים שקורים דומה, שלמעשה דנה צריכה לעשות דברים מאוד דומים ב2 משרדים שונים, אולי. אנחנו לוקחים את כל המידע, כל המחקר הזה שעשינו, ואנחנו אוספים את אותו צוות בין משרדי, זוכרים שדיברנו עליו, בעקרונות, עם נציגים מהמשרדים השונים, אנחנו מושיבים אותם באותו חדר, בדיזיין ספרינט בעצם, שבאותו יום אנחנו מתחילים לראות את המצב הקיים שהכנו כבר קודם, אנחנו מגדירים KPIs
מאוד ברורים לתהליך החדש, מה אנחנו רוצים להגיע, למשל שהזמן, שאחוז מיצוי הזכויות לאנשים כמו דנה יעלה מאחוז כזה וכזה לאחוז כזה וכזה, שזמן טיפול בבקשה ירד מ-X ל-X חלקי 50, בעצם מגדירים יחד כולם ביחד מהמשרדים השונים את אותם KPIs לתהליך החדש, ואז הנה אתם רואים את הדוגמה שזה מודפס על השולחן, ואז בעצם אותו צוות, מה שאנחנו מתחילים לעשות, שזה גם, זה לפי אותה מתודולוגיה של, של, של גוגל, אנחנו אומרים להם, אוקיי, תתפרעו. תתפרעו לגמרי עכשיו בפתרונות. כאילו, הכל אפשרי. ואנשים מתחילים פתאום להתחיל לחשוב ולזרוק רעיונות, ומישהו זורק רעיון מאיזשהו משרד, ואז מישהו ממשרד אחר פתאום אומר, וואלה, כן, יכול שבאמת אנחנו יכולים לעזר בזה, יכול שאנחנו יכולים להשתמש במידע הזה, יכול שזה יעזור לנו, יכול שאז נוכל לפנות באמת לאותו, לדנה, ולא לחכות שהיא תפנה אלינו. ומכל הדברים האלה ביחד, אנחנו בעצם בונים תהליך חדש, גם דוגמה אמיתית, ממש מציירים ביחד עם טושים, תהליך חדש של, של התהליך, האחד במקום ארבעה אלה, במקום ארבעת אלה, תהליך חדש, יוצאים איתו בסוף היום, ואז בעצם יורדים לבלופרינט. אפשר לשאול את השאלה? כן, בטח. ניר, במקרה הזה, זה הגורמים העסקיים בלבד, אין פה אף גורם טכני שיגיד את זה אי אפשר, את זה... אז יש, שאלה מעולה, יש. יש בפגישות האלה, אנחנו גם מביאים את הגורמים ה... הטכנולוגים, ומה שאת אמרת זה, זה מעולה, כי זה בדיוק מתחבר לתמונה שאתם רואים פה ולנושא של הבלופרינט. כי אנחנו מתחילים בזה שציירנו את התהליך החדש, ועכשיו אנחנו בעצם ממפים אותם, איזה מהלכים תפעוליים זה דורש לעשות כל אחד מהשלבים בפרויקט, איזה דאטה אנחנו צריכים, איזה מערכות וטכנולוגיה אנחנו צריכים לעשות או לפתח, ורגולציה. הרבה פעמים יש גם שינויים שאנחנו אומרים, אוקיי, אנחנו רוצים לעשות אותם, אבל הרגולציה לא... צריך לעשות שינוי ברגולציה, צריך לשנות תקנות. לפעמים אפילו חוקים צריך לשנות. עכשיו, מה שאתם רואים, אתם רואים פה צבעים שונים, וזה לא במקרה. למעשה, כשאנחנו עושים את אותה עבודת מיפוי של, של אותם שינויים שאנחנו צריכים לעשות, אנחנו גם אומרים להם, תשתמשו באדום למשל, בשביל להגיד את הדברים שמאוד קשה לעשות. בירוק, או פה זה היה כחול, תעשו, תרשמו את אותם דברים שקל לעשות, שמחר בבוקר אפשר לעשות אותם. ומה שקורה, וכמו שאמרנו באמת, ובדיוק כמו שאמר דנה, יש שם אנשים גם מהטכנולוגיה, גם, גם הגורמים העסקיים וגם המשפטיים, הרבה פעמים, כי אם באמת צריך איזשהו שינוי של רגולציה, או רגע, אני כן יכול להשתמש במידע הזה, לא יכול להשתמש במידע הזה, אל תשכחו שגם אחד מהעקרונות זה הפרטיות, אם ראיתם קודם, הפרטיות של, ה... של האזרחים והתושבים שלנו, אנחנו לא יכולים סתם להשתמש במידע שלהם, אנחנו לא יכולים להעביר אותו סתם, אנחנו לא, זאת אומרת, צריך מאוד לשים לב מה אנחנו עושים עם, עם המידע, אז גם גורמים של ייעוץ משפטי נמצאים בדרך כלל, ואז ממפים. עכשיו, קורה פה דבר מאוד יפה, כי כשמתחילים את היום הזה, אנשים מגיעים מהמשרדים שלהם, ולפעמים, רגע, איך אני לוקח את זה? איך אני שובר בעצם את תקרת הזכוכית הזו? ואז מציירים את אותו ציור של התהליך החדש, ואומרים, וואלה, כן, אנחנו רוצים להגיע לשם, אבל וואי, זה בטח נורא קשה. אבל ברגע שמתחילים לפרוט את זה באותו בלופרינט, ואנחנו אומרים, אוקיי, אנחנו, בואו נמפה מה קל, מה פעמים יותר קשה ומה מסובך, פתאום אנחנו רואים שיש דברים שקל ממש לעשות, ושאותם גורמים יכולים לחזור אחר כך למשרדים שלהם ולהתחיל לממש אותם, למחרת בבוקר. אותה גישה אג'ילית, וזה קורה. והייתי בתהליך כזה, כאילו, בהרבה תהליכים יוצא לי להיות, אבל באיזשהי תהליך כזה שהיה בין שם שני משרדים, והם ישבו, ואני זוכר את הרגע שפתאום בבלופרינט נפל כזה הסימון לשני אנשים שישבו ליד אותו שולחן משני המשרדים, והם אמרו, וואו, אז זה ממש רגע, אני אעביר לכם את, את המידע הזה, כמובן באישור, באישור אותו אדם שנמצא זכאי, לאותה זכות למשל,
ואז אתם כבר תוכלו בעצם לתת לו, לפנות אליו, ברגע, והיה ממש צרחות שמחה בחדר, שמשהו שכבר עובדים עליו, וזה היה ממש לפני כמה שבועות הספרינט הזה, אז זה מאוד חשוב, לקחת ולהוריד את זה לקרקע, זאת אומרת, לא להשאיר את זה בחזונות שאוקיי, תוכניות אסטרטגיות שיהיו פעם, אלא ממש הכוונה היא, יוצאים באותו יום עם משהו שכבר אפשר לבנות ממנו תוכנית עבודה, ולא פחות חשוב, גם קשרים בין האנשים, זה ממש מגבש את הצוות, וכבר קובעים את הפגישה הבאה, לא מחכים, זאת אומרת, כבר הפגישת עבודה הבאה. אני רוצה להראות לכם עכשיו, אני רואה רבע לתשע, יש שאלות אגב עד עכשיו? לי יש מלא, אבל אני לא רוצה עכשיו, אני רוצה להקשיב עד הסוף, אבל באמת אנחנו מתקרבים לסוף. אוקיי, אז אני אתן לכם, באמת רציתי, התלבטתי איזה אירוע חיים לדבר עליו, ודווקא דיברתי למרות שאנחנו חמישי בערב ולפני חג ולדבר על פטירה, אבל דווקא, אתם זוכרים שדיברנו על איזה אירועים אנחנו לוקחים קודם, ופטירה היה אחד הראשונים שהתחלנו לעבוד עליו, בגלל באמת המעמסה המאוד קשה על המשפחות, ולא רק המשפחות, גם על אותם אנשים במשרדים השונים שצריכים לטפל בנושאים האלה. ואמרנו, פה יש לנו באמת הזדמנות לעשות איזושהי מהפכה, וזה בעצם אירוע חיים שכבר נמצא לקראת סיומו. וגם הוא, באותה החלטת ממשלה, אז דיברנו עליו, אירוע חיים פטירה, מי המשרדים שיהיו רלוונטיים, ונטפל בנושאים של הודעת פטירה, ורישיון קבורה, ותעודת פטירה. כשנכנסנו אליו בעקבות אותו מחקר, ושדיברנו עם הרבה מאוד, גם עם משפחות וגם עם אנשים, אנשים מבוגרים, אנשים צעירים, ובעצם זיהינו שבסביב האירוע הזה של פטירה, יש בעצם שלושה שלבים. ואגב, מה שאני מציג לכם פה זה משהו שדיברתי קודם על זה שמהרבה מדינות מסתכלים, אז זה אחת הדוגמאות שבאים הרבה לראות מאיתנו, את הכיוון שאנחנו בעצם הלכנו אליו. הנושא הראשון זה ההיערכות ליום שאחרי, ויש לזה הרבה יותר, יותר ויותר מודעות היום בקרב אנשים, וגם המדינה דוחפת את זה, אם שמתם כל הנושא של צווארות ואיפוי כוח מתמשך ו... ודברים כאלה, איך בעצם אדם נערך ליום שאחרי, מה ההנחיות שהוא משאיר למשפחה, לא רק ברמה של צוואה, אלא צוואה זה אחת הדוגמאות, אחד הדברים המהותיים פה, אבל לא רק, איפה היו לי נכסים, מה הרצונות שלי, דברים שהיום הרבה פעמים משפחות, שדיברנו עם משפחות, מתחילים לחפש במגירות דברים, אז כל הנושא של הערכות. הנושא השני זה סביב האירוע, סביב אותו הנושא של אירוע פטירה, וכשנכנסנו לתהליך הזה, חלק גדול ממערכת הדיווח הייתה ידנית, תפסים ידניים שעברו, ממד"א או מבתי החולים, והנושא השלישי זה הנושא הכי כואב פה, באמת הוא הנושא של המשפחה, שנשארת עכשיו ברגעים הכי קשים, וצריכה לטפל בבירוקרטיה, ו... ויש הרבה בירוקרטיה סביב אירוע של פטירה של קרוב, החל מההחלטות המיידיות של קבורה, ועד אחר כך לטפל בכספים, בעיזבון, ובעצם הפינו את שלושת החלקים האלה, והתחלנו לטפל דווקא מהחלק המרכזי של אותה מערכת מרכזית, בנינו למעשה, יחד עם משרד הבריאות, מערכת דיווח מרכזית שמחוברת לכל הגופים, יש הבדל במדינת ישראל אם הפטירה הייתה בבית חולים או הייתה בקהילה מה שקוראים, בבית למשל, שזה הנושא המאוד כואב שלמעשה מזמינים שירותי הצלה, מד"א, שח"ל, איחוד הצלה, הם באים, הם נותנים טופס למשפחה, המשטרה גם מגיעה לראות שלא היה איזה חשד לפלילים, נותנת גם טופס, המשפחה לוקחת את הטפסים האלה, צריכה ללכת לרופא המחוזי, ולהוציא רישיון קבורה, כי לקבור במדינת ישראל צריך רישיון קבורה. אמרנו, אוקיי, הנה הטרנספורמציה הדיגיטלית, איך אנחנו יכולים לעשות שינוי לתהליך הזה, תוך שימוש בדיגיטל, אבל לא דיגיטציה, לעשות שינוי עומק. בנינו מערכת,
כמו שאמרתי שדיווח מרכזי, היום כבר דיווחים ממד"א ומקורות השונים, חלק כבר עובדים, מד"א כבר עובד לגמרי, יש אחרים שעדיין בתהליך, המשטרה כבר מדווחת, גם פטירות בבתי החולים, לאט לאט נכנסים עוד בתי חולים כבר למערכת הזו, ולמעשה כל הפטירות בישראל מדווחות בצורה אוטומטית למשרד הבריאות, ומשרד הבריאות מעדכן כבר את הגופים השונים. בין היתר, כמו שאתם רואים, זה מה שאנחנו עובדים כרגע, זה עדיין לא עלה לאוויר, הנושא של חברות הקבורה. זאת אומרת, מה למעשה אנחנו, המטרה שלנו לעשות פה? שהמשפחה לא תסתובב יותר עם ניירות, אלא שלמעשה המשפחה תגיע לחברת הקבורה, והרישיון כבר, רישיון הקבורה כבר יחכה שם. חסכתי את כל ההתעסקות הזו בניירת, מבחינת המשפחה, וגם פתח לכל מיני גורמים שלפעמים גם נכנסים לתהליך הזה, לפעמים גם לוקחים כסף בשביל לעזור למשפחה, ולמעשה אנחנו הנגשנו את התהליך. כעוד תוצר שאנחנו בעצם יצרנו פה, זה שגם המדינה מעודכנת בצורה הרבה יותר טובה על מה שקורה, זאת אומרת בעצם באונליין, על אירועים שקורים במדינה הזו, זה הדבר שעשינו. הדבר השני שנמצא כרגע עדיין בשלב התוכניות זה הנושא של הקפסולה, שלמעשה השרת נוסעים ליום שאחרי, שלמעשה אנחנו, אנשים יוכלו להיכנס לאותו אזור אישי שלהם, ולהשאיר הוראות והנחיות למשפחות, לשארים שלהם. ומה שאנחנו עובדים עכשיו זה על הנושא, למה, מבחינת סדרי עדיפויות, למה עשינו ככה? רצינו קודם כל את אותה מערכת מרכזית ולפתור את אותה בעיה אקוטית של המשפחות בזמן אמת. אחר כך אמרנו, אוקיי, אנחנו מטפלים עכשיו בנושא שצד אחר צד, של באמת ללוות את המשפחה במה הצעדים שהם צריכים לעשות, בצורה מאוד ברורה שיופיע להם, באתר גוב, בדיוק עכשיו אנחנו עובדים על התכנים שם. תדאגו, הדבר הראשון צריך לדאוג לסדרי הקבורה, זה מה שצריך לעשות 1, 2, 3. אחר כך, הנושא של העיזבון, צריך להגיש צו קיום צוואה או צו קיום ירושה, זה מה שצריך לעשות, 1, 2 ו-3. קיבלתם את בית הדין הרבני או בית המשפט, הכיר בצוואה, אוקיי, איך אני עכשיו מטפל בכספים של הנפטר? שיהיה הכל מאוד מאוד מסודר, מאוד מתודי, שוב, הכל סביב האירוע, אירוע החיים כאילו זה אוקסימורון, אירוע חיים של פטירה, אבל אותו סביב אותו אירוע, מבחינת המשפחה, זה אירוע שקרה להם, ועכשיו הם צריכים לטפל בו. אז זה הנושא של פטירה. אני אתן לכם עוד דוגמה של משהו שכבר עשינו וקיים היום מהעולם של אנשים עם מוגבלות, תג חניה לנכה. אולי חלקכם מכירים בעבר הנושא של להוציא תו חניה למי שזכאי, זה היה תהליך מאוד ארוך, גם פה נכנסו כל מיני גופים שאמרו, אוקיי, בואו אנחנו נעזור לכם. מה שעשינו זה כמה דברים. דבר ראשון, באמת עשינו טרנספורמציה, עצרנו גם טופס דיגיטלי וגם תהליך דיגיטלי במשרד התחבורה. השירות הזה עלה ממש לפני שנה, מאז ועד, הנתונים שלי פה הם, זה שקף מסוף מרץ, כבר למעלה מ-100,000 בקשות שהוגשו, וזמן הטיפול בבקשה בתו חניה ירד מ-60-90 יום ל-7 ימים. זה מטורף, וזה קיים, זה נתונים אמיתיים, זה ה-KPI, וזה קיים. זה לא איזושהי תוכנית בדיזיין ספרינט, זה קרה. מדהים. הדבר הלא פחות מדהים זה הנושא של מיצוי זכויות. אתם זוכרים את הנושא של פרואקטיביות, וברגע שאנחנו מסתכלים על אירוע חיים, אירוע חיים של אנשים עם מוגבלות, היה לי למשל שיחה עם מישהו שסיפר על הנושא הזה של למשל חולים אונקולוגיים, אחד הדברים זה שמטופל בכימותרפיה אסור לו להיחשף לשמש בזמן הטיפולים, זה מאוד, כי הגוף מאוד רגיש. אז הנושא של תו חנייה זה לא מותרות, זה כאילו אני חייב לחנות עכשיו ליד הכניסה של בית החולים, כי אותו אדם לא יכול ללכת וגם אסור לו ללכת ולהיות בשמש. מה שעשינו למעשה בעבודה משותפת יחד עם ביטוח לאומי ומשרד התחבורה,
אנחנו למעשה הגענו לאנשים שנמצאו זכאים על פי קריטריונים, כאילו בעצם ביטוח לאומי, הרבה פעמים כשקורה לאנשים משהו הם פונים לביטוח לאומי, קודם כל. ברגע שביטוח לאומי קובע סעיפי ליקוי, אנחנו מפינו סעיפי ליקוי שמזכים בתו חנייה, למשל מוגבלות בכפיים תחתונות, או מטופלים אונקולוגיים, כמו שאמרתי. אנשים עם רמות, עם בעצם עם מוגבלות שהיא גורמת היא רב מערכתית. ולמעשה אנחנו פנינו אליהם בצורה יזומה, דרך משרד התחבורה. למעלה מ-40 אלף אנשים קיבלו ככה כבר תו חנייה. מה זה אומר? זה אומר ש-40 אלף אנשים שלא ביקשו תו חנייה לנכה, קיבלו בוקר אחד אס-אמס מביטוח לאומי, שהם נמצאו זכאים לתו חנייה, ובואו תיכנסו לאזור האישי, היה להם כאילו הפנייה לאזור האישי, תזינו את פרטי הרכב שלכם, שאתם רוצים את התו בשבילם, כל אדם עם מוגבלות יכול לבחור שני כלי רכב שהוא רוצה שיהיו על התו, זה לא חייב להיות שלו, זה יכול להיות של הורה, של ילד, אח, מישהו שעוזר לו, תזינו את פרטי הרכב, והתג בדרך אליכם. זאת אומרת, זה 40 אלף אנשים שבכלל לא ידעו, לא פנו אלינו בכלל, והגיע להם תו חנייה, ועכשיו הם מקבלים, והם קיבלו אותו. וזה כבר תהליך שקורה גם ברמה יומית. זאת אומרת, היום, לפי אותם קריטריונים שהגדרנו, אנשים שנמצאים, שהיום עברו ועדה רפואית של ביטוח לאומי, המידע הזה עובר כמובן באישור, זאת אומרת, מבקשים מהם אישור להעביר את זה לבדיקת מיצוי זכויות, המידע הזה עובר למשרד התחבורה, משרד התחבורה בודקים האם יש להם כבר תו חניה או לא, אם יש להם תו חניה אז יש להם, אבל אם אין להם, כמו שאמרתי, פונים אליהם בהודעה, אס-אמס או מכתב, אם אין את הפרטים של הנייד שלהם, בואו תמלאו ותקבלו. אז זהו, זה דוגמאות שכבר עשינו, שכבר עובדות של טרנספורמציה. מבחינת באמת הסוף, אז היום אנחנו עובדים באמת על מגוון של אירועי חיים כאלה, גם בתחום העסקי כמו פתיחת חברה ויבוא, גם הנושא של אנשים, מעבר בין עבודות, מעבר דירה, פטירה כמו שאמרתי, לידה, סיעוד וכו', ואנחנו כבר מתחילים לחשוב על הבאים בתור שלנו, כבר להכניס עוד אירועי חיים לתהליך, יש הרבה עבודה. זהו. זה פשוט מרתק, אני חושבת, קודם כל דנה, תודה רבה שבחרת להתחיל דווקא עם ניר את הסדרה, כי זה באמת כל כך ממחיש כמה היום אנחנו לא יכולים להפריד כבר, התהליכים כל כך מורכבים, ויש שלבים שהם חלקם בדיגיטל, חלקם בחיי יום יום, ובסופו של דבר מדובר על אנשים ש... מאוד מאוד חשוב לזכור, ולא רק בטכנולוגיה, גם בשיווק, וצריכה להיות מתודולוגיה. אתה בעצם כיסית את כל האזורים שאנחנו למדנו שנה שעברה, ועכשיו הסטודנטים שנמצאים פה לומדים, שהחיבור הזה בין שיווק לדיגיטל הוא פשוט הכרחי. ובלי זה, היום, בלי ההבנה הזאת, אי אפשר לא לתקן, לא לתחזק ולא להתקדם. באמת כל הכבוד, תודה רבה. זה הרצאת חובה, קודם כל, זה נכנס לסיליבוס מה שנקרא, ורק להגיד ששנה שעברה הייתה לנו הרצאה על ממשל זמין של אחת הסטודנטיות שלמדה איתנו, מוריה זיסוביץ', אז זה בעצם, זה אחד משלים את השני מהכיוון אחר, כל הכבוד. נכון, מה שבאמת תיארתי קודם באזור האישי הממשלתי למשל, זה באמת בממשל זמין, הם עושים בעצם את הפיתוח. אנחנו כולנו חלק ממערך הדיגיטל, כמו שאמרתי. לגמרי. מה שאותי עניין זה, האם יש מאחורי הקלעים מנוע חכם, כמו AI, שיודע לנתח את האירועים או קשרים בין האירועים, או להביא תובנות שהן ברמה שהתהליך הזה מתודולוגי הוא די קשה, מאוד קשה גם לצוות לזהות את הפערים, ויכול להיות שצריכה להיות טכנולוגיה שעוזרת לאותו צוות. האם יש דבר כזה? אז זה בכמה רמות. דבר ראשון, כל הנושא בכלל של AI, יש כמה פרויקטים עכשיו שעובדים באמת בנושא הזה, של לראות איך באמת למצוא קשרים ולמצוא זכויות
ולהשתמש בזה, אבל גם הזכרתי את מנוע הזכויות, ומנוע הזכויות זה בעצם מנוע חוקים, שזה חלק מהמטרה שלו, בדיוק, למצוא. לא נכנסנו פה, לא היה זמן להיכנס ממש לעומק שלו, אבל אחד הדברים שהוא למשל עושה מנוע זכויות, זה גם, אמרתי לכם שכרגע הוא כאילו, אתם יכולים להיכנס אליו לגוגל, הוא בעצם אנונימי, אבל ממש בקרוב הוא נכנס סדר עודש של חודש, חודשיים, משהו כזה, הוא ייכנס לאזור האישי ואז הוא יהיה מזוהה ואז בעצם נוכל לפנות לאותו משתמש, לאותו משתמשת שנכנסה ונגיד לו אוקיי, האם אתם מאשרים לנו שנשתמש במידע ממקורות שונים, ממשרדים שונים, מרשויות שונות, מגופים ציבוריים שהם גם לא הממשלה לצורך העניין וישתמש בכל המידע ונוכל כאילו למצוא קשרים, רגע אם אתם מקבלים א' אולי אתם זכאים גם לב', אם קרה א' אולי אולי זה מה שאתם זכאים, אז כן, אז מנוע הזכויות. זה נהדר, אבל מה שלי עלה בראש, אם רוצים לבדוק מגמה מסוימת, שנגיד, למה פתאום יש קפיצה באירועים מסוימים באזור מסוים, ואז מאוד קשה לבדוק את הדבר הזה, ואם היה מנוע כזה שהיה אומר, שבגלל איזשהו רמת חיים מסוימת, או רמת השכלה, או ברמה מגמתית, על סמך האירועים הקטנים, ויכול להיות שבעזרת מנוע כזה אפשר לקבל תובנה ולשפר באופן כללי רמת החיים, רמת הבריאות באוכלוסייה מסוימת, בעיקר באוכלוסיות מוחלשות, אבל גם יותר לחזות לעתיד דברים או להכין את עצמנו, כי אנחנו כבר הבנו שאנחנו חיים ממשבר למשבר, זה כבר משהו שילווה אותנו עוד הרבה זמן, ויכול להיות שאנחנו יכולים להכין את עצמנו לקורונה הבאה שתבוא. אז יפה מאוד, אז אם שמתם, האמת שלא עצרתי על זה, אבל באותו שקף של המערכת פתירות, היה שם גם קובייה של הלמ"ס, הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה. ואחד הדברים שאנחנו באמת עושים זה לחבר את אותן מערכות, אז זה בדיוק הדוגמה. הם בעצם מחוברים לדיווחי הפתירות, ועכשיו הם יהיו מחוברים גם באמת לאותה מערכת חדשה בעצם, וזה בדיוק לדברים שאת אומרת. כי זה בדיוק המידע שאחר כך משתמשים, בשביל לזהות את אותם דפוסים, לראות תופעות שקרו, לחבר אותם למידע הסטטיסטי, שזה בהרבה תחומים, גם לידות אגב, גם כן, אנחנו בדיוק עכשיו עובדים על האירוע חיים של לידה, ואחד הנושאים שאנחנו באמת ישבנו, זה היינו פגישות עם הלמ"ס, איזה מידע בעצם אנחנו מעבירים ונעביר גם להם, מהאירוע הזה, כי עכשיו בעצם אנחנו יכולים, כי ברגע שאנחנו עושים את הטרנספורמציה ויש לנו את המידע זמין, אנחנו יכולים להעביר להם גם באמת את המידע, ואז אפשר באמת למצוא את אותם תבניות שאת מדברת עליהן, לגמרי, זה מאוד חשוב. טוב חברים, אתם הבנתם מה מצפה לכם, נכון? בסיום התואר, לאן הרוח נושפת, למה אתם לומדים את מה שאתם לומדים? זה תחום חם מאוד, ולא רק במגזר הציבורי, זה תחום מרתק לדעתי, אבל הנה, יש לכם אפילו באמת תוכנית על זה, זה אומר הכל. גם הדגש שנתתם למצבים הקשים האלה, לסיטואציות האלה שבהם הבירוקרטיה היא בלתי נסבלת, זה בדיוק הדברים האלה שזה באמת סוג של שליחות. זה מאוד משמעותי, ומעבר לזמנים האלה זה פשוט יוצר איכות חיים אחרת לגמרי. למעשה בשביל זה צריך את הטכנולוגיה, שתשפר את איכות חיינו ולא תקשה עלינו. זהו, היא זו שמאפשרת לנו באמת לעשות את השינוי העומק הזה, והסיפוק הוא מטורף, זאת אומרת, זו עבודה שהיא לא קלה, היא לא פשוטה, חלק מהתהליכים הם לא קלים לעשות אותם, אבל התחושת סיפוק שבאמת קורה דבר כזה, שפתאום אנחנו מוצאים דוח ואנחנו מסתכלים על הנתונים האלה באמת, זה... אבל בואי שנזכה גם לעשות דברים גדולים כאלו, כשנסיים את התואר, זה מבורך. קודם כל אתם כבר יכולים להתחיל, יש אפשרות לעשות סטאז'. אתה מחפש סטאז'רים, ניר, דרך אגב? בעיקרון בכלל בישראל דיגיטלית יש גם משרות סטודנטים. יש משרות סטודנטים, אבל אפשר גם לפנות לקריה האקדמית אונו, למחלקת הסטאז'ים, ואני בטוחה שיהיה נורא מעניין, לי היה בטוח לעשות כזה סטאז' במקום כזה, שמלמדים גם מתודולוגיה, גם איך ליישם את זה, ואחר כך
אחרי הסטאז' כבר תוך כדי הלימודים אנשים לומדים לסיים את זה, תוך כדי שהם לומדים את זה. בעצם אתם עושים את מה שאנחנו, מה שמלמדים אותנו. נכון. אז אם אתה תרצה, ניר, אני אוכל להעביר לך טופס הרשמה לתוכנית הסטאז' בקריה, ובאמת כמה מפגשים שהיו ככה אצלנו בפלטפורמה, קיבלו סטאז'רים אחר כך למקומות. לא, בהחלט, יש לנו גם כל מיני מודלים של להשתלב. כדאי לכם. אמרי. מה שמעניין אותי, ניר, זה הזכרת שבכל מיני אירועים בחיים, בכל מיני מצבים מסוימים, היו כל מיני גופים, היו גופים שהיו מטפלים בדברים, עד שאתם ריכזתם אותם למקום אחד, ואתם באמת הוצאתם הרבה, כמו נקרא בירוקרטיה, מהתמונה בפרויקט שלכם. ולא נתקלתם באיזושהי התנגדות מבחינה פוליטית, כי בסך הכל בישראל במיוחד, שהיא כל כך מורכבת עם בירוקרטיה, על בירוקרטיה, על בירוקרטיה, האתגר הוא לפעמים יותר פוליטי, ארגוני, מאשר טכנולוגי. אז להפך, דווקא יש שיתוף פעולה מדהים מהמשרדים. מה שנגיד נתתי על הדוגמה של ביטוח לאומי ומשרד התחבורה, זה שבאמת ישבו בדיזיין ספרינט שלנו ביחד, ובנו את הפתרון הזה, ואגב, אנחנו עכשיו משכפלים אותו לממשקים של עוד משרדים. וואו. אנחנו לא מחליפים את המשרדים, זה מאוד חשוב להגיד. זאת אומרת, בסופו של דבר, אם משרד התחבורה מטפל בתג חנייה, הוא ממשיך לטפל בתג חנייה. או אם ביטוח לאומי מטפל בקצבת שירותים מיוחדים, הוא ממשיך לטפל. זאת אומרת, עדיין זה יש את הוועדה בביטוח לאומי. אנחנו בעצם, אבל בונים את אותו תהליך החוץ סביב זה, את אותו חלון ראווה משותף, אותו אזור אישי שכל המשרדים ישקפו, חלק כבר שם, חלק בתהליך, את הסטטוסים של הבקשות, והמידע באמת שעובר בין המשרדים השונים. עכשיו, זה מקל עליהם, זה מקל עליהם, זאת אומרת, זה המשרדים, וכשאתה יושב עם אותם אנשים במשרדים, זאת אומרת, זה לא, הם רוצים לפשט את התהליכים. ובעצם ברגע ששמים באותו חדר את אותם גופים מכמה משרדים שונים, מכמה גופים שונים, ומתחילים לעבוד ביחד, אז זה בעצם עוזר להם, הם עוזרים אחד לשני. זאת אומרת, אם נגיד משרד הבריאות צריך בשביל לקבוע איזשהו שירות, משהו שקשור לאותו אדם, או משרד השיכון צריך לקבל החלטה אם לעשות התאמה לדירה של אדם עם מוגבלות, הוא צריך את המידע ממשרד הבריאות. זאת אומרת, זה מידע שהוא גם היום צריך. אז ברגע שאנחנו בונים תהליך אחד שהוא כבר מקבל וזה נגיש לו, זה מקל על העבודה של האנשים אצלם. אני תמיד יצאתי מגרד המחש שמשרדי הממשלה לא מחפשים להקל על אף אחד, אבל אתה מפתיע. זה לא נכון, הם כן מנסים, אבל תראה, זה מערכות, חלק מהן מערכות מאוד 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 כבדות, חלק מהן גם מערכות ישנות, ובגלל זה הרבה פעמים התהליכים הם לא פשוטים. אז באמת, אתם זוכרים את הצבעים השונים בבלופרינט, זאת אומרת, בדיוק לקחת את אותם דברים שיותר קל לעשות ולרוץ איתם, והדברים היותר מורכבים, לחשוב במקביל איך אנחנו מטפלים בהם. זה נכון מה שאסף אמר, זה בדיוק מה שדיברנו לפני שהתחיל המפגש על הספר של דוקטור בועז שליט, לזוז כיסא. ברגע שיש משהו שאפילו מפשט את התהליך, בן אדם צריך להשתנות, צריך לשנות את ההרגלים. גם אם הוא מבין שזה לטובתו, לפעמים זה לא קל. זה שונה, וזה מתחבר לעולם שלי. יש גם תמיד את הפחד, האם אם יש עכשיו תהליך דיגיטלי, יכול להיות ש... אולי לא יצטרכו. אז יש את הפחדים האלה, ואתה בתור, אתה פסיכולוג ארגוני, אמרת, האם אתם לוקחים באמת, איך אתם מטפלים בזה, בתכנון, בביצוע? הדרך לטפל זה לערב את אותם גופים מההתחלה, הם שותפים לתהליך, זאת אומרת, הדיזיין ספרינט, אפילו לפני זה, אתם זוכרים שאמרתי על המחקר,
במחקר אנחנו יושבים שעות, אגב, בדרך כלל אנחנו לוקחים גם חברת מחקר שעושה את זה, זאת אומרת, זה לא שאני יושב, אלא חברת מחקר מקצועית יושבת ועושה את זה, יושבים שעות עם אותם אנשים. הם בונים את הפרסונות גם, החברת מחקר? יחד איתנו, כן. יחד איתנו. ואיך אתם פועלים מבחינת סדרי עדיפות של אירועי חיים? יש כל כך הרבה דברים וכל כך הרבה אירועים. אז זה לפי אותם קריטריונים שראיתם קודם, אנחנו פשוט ממפים את הקריטריונים ומקבלים את ההחלטות, שוב, יחד עם המשרדים, יחד עם גורמי המקצוע במשרדים. גורמי המקצוע, שזה, שוב, זה בהמשך למה שדנה אמרה, זאת אומרת, זה גם הגורמים העסקיים ומה בעצם הרצונות שלהם, וגם הטכנולוגים, מה הם יכולים לממש, מה הם יכולים לעשות, מה יותר מסובך כרגע. אז כן, אני חושב שזה אגב, יש איזה קורס שבתואר תרגלתי בו, קורס של שינוי ארגוני, וזה בדיוק מדבר על זה, שעושים שינוי, חייבים לערב את כל הגורמים מההתחלה, שהם יהיו שותפים לתהליך, להקשיב להם, לא רק לסמן וי, דיברנו איתם, ואז הם שותפים, ואז הם יודעים, למה זה הולך, ואנחנו לא רצים קדימה, למרות שלפעמים זה אולי יותר פשוט, אם אחד הגורמים לא איתנו בסיפור הזה. בעצם אותו גורם, הוא הופך להיות שגריר, באותו מקום שהוא חוזר אליו, והוא מתחיל לשדר את זה, וזה באמת תהליך ההכנה הזה, נפשי, מנטלי, הוא נורא חשוב לאנשים, גם ההסברה, מה הולך לקרות, ובאמת גם אחר כך, זה מה שאנחנו לומדים עכשיו, בשינוי הארגוני, זה שלב שאי אפשר לדלג עליו, ואם פתאום ביום אחד באים לאנשים, זהו, מהיום אתם זזים כיסא, עושים חדשנות, חושבים אחרת, האנשים לא יודעים מה רוצים מהם, ומתחילים להתנגד לתהליך. והם פשוט לא יעשו, הם לא ישתמשו בזה. זאת אומרת, הם יצביעו ברגליים, הם פשוט לא יעשו, כאילו תהיה מערכת נהדרת מדהימה, אבל לא יעבדו איתה. נכון. מההתחלה, ואין קיצורי דרך פה בקטע הזה, גם אם זה לוקח הרבה זמן, ולפעמים זה לוקח זמן. לפעמים יש באמת, צריך לעבור כמה גורמים באותו ארגון, באותו גוף, לאט לאט, צריך הרבה מאוד... סבלנות. סבלנות, מכוונות למטרה וסבלנות, ו... תראו, בסוף גם אנשים, הרבה פעמים זה גם מגיע באמת מסיבות מאוד אובייקטיביות, רגע, אני עסוק כרגע ביום-יום, אני עסוק כרגע ב... ולהספיק לעשות את הדברים שאני עושה היום או במשימות התכופות שלי. אגב, בטח שקורונה כזה גורם לזה. זאת אומרת, פתאום יש הרבה מאוד דברים סביב הקורונה שהיה צריך לטפל בהם בהרבה מהמשרדים. ואין להם את בהכרח אולי הזה את הפניות. אז צריך, אוקיי, צריך להבין את זה. אז בסדר, אז רגע, נחכה. זאת אומרת, על ערוץ קדימה לא יעבוד פה. כאילו, חייבים את כולם... איתנו בסיפור הזה, ואז מצליחים, וברגע שהם מצליחים, ויש את אותו צוות שעובד כבר ביחד והכל, זה מדהים. כל הכבוד, אני בטוחה שיש לנו עוד הרבה שאלות, ויהיו עוד שאלות, ואני שמחה שהכרנו, כמו שאני תמיד אומרת, מה שקורה פה זה מנה ראשונה, המנה העיקרית תבוא אחר כך, כשאנחנו נמשיך להיות בקשר ונמשיך ללמוד, ואני ממש מודה לך, ניר, על הזמן שלך שבאת וסיפרת לנו, זה בדיוק הדברים שהסטודנטים רוצים לשמוע כדי לכוון את עצמם בזמן הלימודים, ותודה לדנה, ותודה לכל מי שהשתתף פה, ואנחנו ניפגש בעוד שבועיים במפגש הבא, ויש לנו עוד הקלטות של מפגשים שהיו, ואני אשלח לך את ההקלטה של מוריה זיסוביץ'. ושל רז אייפרמן. תודה רבה לכולם. תודה רבה. חג שמח. תודה רבה, חג שמח. ותודה טניה גם. בכיף, אני תמיד פה, אני בבית, אני לא זזה. ביי. ביי, להתראות.